הנה, זה התינוקי בנימין, אחרי שעשינו לו דוש. יהודה, אתה אוהב אותו? כן. כן? מה אתה בשבילו? אח גדול. אח גדול, נכון. ובנימין אח מה? גדול. אח קטן. אתה אח גדול והוא אח קטן. נכון, הנה ביבי בנימין שלנו. נקי סוף סוף. נקי נקי, עשית דוש פעם הראשונה היום? כן ביבי בנימין? וזה אמא שלהם. זה היה מדר יהודה, עכשיו מדר יהודה ובנימין. מי איתה? עוד מעט יהיה שמעון, לוי, יששכר, זבולון, נפתלי, בסדר. כולם. וגם אני איתך? לא, כבר שמתי לו. זה מסתכל. יהודה אח גדול? יהודה אח גדול? הוא אהב את האמבטיה. נכון אהבת? פשפושי היה כיף? אתה נקי סוף סוף? שטפנו לך פנים פעם ראשונה. זה קיבל זה? מה עכשיו זה? נשים לו גופייה, כן. כופייה? אשר, יש את החיתול בד הזה בעגלה עם הכוכבים במיטה, תביא לי זה אותו. קיבי? אוקיי. זה גדול. קיבי? זה קיבי? זה לא קיבי, זה תינוקי. הגדול עם הכוכבים. זה קיבי. יהודה, רגע, אני צריכה להשכיב אותו.